אני רוצה קודם כל להודות לבורא עולם על הזכות שיש לי להיות פה איתכם באלעד, עיר הקודש, העיר שחוברה לה יחדיו מכל קצוות הארץ. תודה רבה אבא שבשמיים על זה שיש לי את הזכות לעמוד בפניכם ולדבר. תודה רבה לראש העיר היקר, ומזל טוב לרגל בחירתך, ויהי רצון שתזכה שתגדיל תורה ולהגדילה. הרב חיקם היקר, שמאז שאני מגיע לאלעד בכל הזדמנות הוא דואג לנוער, דואג לילדים, דואג לבחורים, משתדל, לא משנה מי מנהל, מי, איפה נמצא, אחיקם נמצא תמיד ראשון. תודה רבה לך הרב אחיקם היקר. הרב רחמן רחמינוב היקר, שבזכותו השיעור הזה יוצא לפועל. תודה רבה לך הרב היקר. ואחרונים חביבים, תודה רבה לכם קהל קדוש, בלעדיכם לא היה שם כלום. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד על זה שבאתם היום ללמוד תורה, בחורים יקרים ואהובים שלי. נוער, אני יודע שיש לכם הרבה אפשרויות, משחקים, דברים וכל מיני דברים שיכולתם לעשות, ואתם בנות יקרות שבאמת כל אחת ואחת בעיסוקים שלה עצרתם את הכל כדי לבוא ולשמוע דברי תורה. אשריכם ואשרי חלקכם. אני הייתי חייב להגיע לפה, לא הייתה לי ברירה, אתם יכולתם שלא ובחרתם להגיע. אני מתפלל לבורא עולם שייתן לי את המילים הנכונות כדי לקרב ולחזק, לעורר בכם נקודות חשובות בחיים שלכם כדי שתצליחו. אני היום בעזרת השם מדבר על כמה נקודות חשובות, כשהמטרה העיקרית שלי, אני באתי לפה במטרה אחת. אתם כמו הבנים שלי. יש פה הרבה בחורים צעירים, אני יש לי 5 בנות, אבו אל בנת. לא קיבלתי בן משלי טבעי, אבל יש לי הרבה בנים ברוך השם, וגם בנות יש לי הרבה. את מה שאני אדבר בפניכם זה בעצם מה שאני אומר לבנות שלי, זאת אומרת אני אומר את זה מעומק ליבי. אני רוצה שתצליח אחי, אני רוצה שתצליח בני, אני מבקש מכם שתאמינו לי, תאמין לי אח יקר שלי, שכל מה שיצא לי מהפה היום זה בא מלב אוהב. אני רוצה שתצליח בחיים שלך, אני רוצה שיהיה לך אישה טובה, אני רוצה שתהיה לך פרנסה טובה, בריאות טובה, בריאות הנפש, שתהיה בריא בנפשך. היום אנשים מבקשים כסף ובריאות וזה, אבל בריאות הנפש אין. שתהיה שמח בחלקך. אני רוצה שתזכי בבעל תלמיד חכם, שבעזרת השם, שייתן לך שמחה ואושר כל החיים. אני רוצה שיהיה לכם שלום בבית. יש לי רק דברים טובים בלב אליכם. אז אני מבקש מכם בקשה קטנה. תפתחו את הלב. תנו לי להיכנס. תפתח את הלב, אח יקר שלי. כדי שאוכל להיכנס לפנים לתוך הלב שלך ולעשות לך רק טוב בחיים. אז אני אתחיל בנקודה ראשונה. אני אחלק את זה לכמה חלקים. נקודה ראשונה, אחים יקרים, אחיות יקרות, שחייבת להיות לכם ב-DNA. חייב להיות לך בפנים, אחי. זה לא משנה כמה אלוקים ייתן לך בחיים. זה לא משנה. הבנות הרווקות חושבות שברגע שהם יתחתנו וישיגו בעל צדיק ובעל טוב, הם יהיו נשים מאושרות. אנשים שעדיין מחכים לילדים חושבים שכשיהיה להם ילדים, תודה רבה, שכשיהיה להם ילדים, יהיה להם כיף. בחור צעיר אומר, כשיהיה לי רכב חדש, פנטאוז יפה באלעד, והרבה כסף בחשבון הבנק, אני אהיה מאושר. אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, אין כסף בעולם שיעשה אתכם מאושרים, אין אישה בעולם שתעשה אותך מאושר, יש אישה טובה, מקסימה, אבל אם אתה לא מאושר היום, לא תהיה מאושר גם עם אשתך. אם את היום לא יודעת להיות שמחה בחלקך, להעריך את מה שאלוקים נותן לך, להעריך את ההורים שלך, להעריך את החברות שלך, להעריך את המורות שלך, להעריך את הרבנים שלך. כן, אם יש לך רב אח יקר שלי, תנשק לו את היד, תנשק אותו, תאהב אותו אהבת אמת אחי. כי הרב שלך מביא אותך לחיי העולם הבא, אבא שלך הביא אותך לחיי העולם הזה, הרב שלך יביא אותך לחיי הנצח, הוא ילמד אותך תורה, הוא ילמד אותך להצליח בחיים שלך, תכבד אותו בחזרה. המילה הראשונה שאני מבקש מכם, המשפט הראשון שאני מבקש מכם, בכל לשון של בקשה, זה לא משנה כמה יהיה לך אח יקר שלי בחיים, זה משנה כמה אתה יודע להעריך. האם אתה מעריך את מה שאלוקים נתן לך? האם אתה מעריך את ההורים שלך? האם אתה מעריך את החברים שלך? האם את מעריכה את אמא שלך שהביא אותך לעולם? שמטפלת בך, שלא ישנה בלילה כשכואב לך, כשלא ישנה בלילה כשיש לך קצת בלבולים בשידוכים,
כשהמבחנים שלך לא כל כך מצליחים, אמא לא ישנה בלילה. האם את מנשקת לה את היד בכל הזדמנות, מעריצה אותה ומעריכה אותה, כאות הכרת הטוב על כל הטוב שאמא שלך נתנה לך? האם אנחנו יודעים להעריך את בורא עולם, את החסדים? כשאני אומר לך לשמור שבת, אח יקר שלי, כשאני מבקש ממך בני, תשמור את השבת הקדושה, אני לא מקבל מזה כסף. אין לי שום אינטרס בזה. אני לא מרוויח כלום בזה שאני מבקש ממך להניח תפילין כל בוקר. אתה עושה את זה בשביל מי שנותן לך חיים, אחי. אתה מכיר לא טובה. את מכירה טובה כשאת מתלבשת בצניעות, לא לאמא שלך, לא לחברה שלך, לא למורה שלך, למי שברא אותך, למי שאוהב אותך יותר מכל אחד אחר בעולם, למי שנותן לך כל נשימה ונשימה ודופק בלב, למי שנותן לנו אוכל על השולחן, למי שנותן לנו בריאות, למי שנותן לנו משפחה, אישה, ילדים, ייתן לך בעזרת השם כהנה וכהנה. נשמה טהורה שלי, פתח את העיניים, תכיר לו טובה. הדבר הגרוע ביותר, וזה אני אומר בין חברים, אני נולדתי בשכונת התקווה, אני בן אדם שנולדתי בג'בלאות. נולדתי, אני לא נולדתי בבני ברק, לא נולדתי בירושלים, לא נולדתי באלעד, אחי, עיר של תורה. נולדתי במקומות של אפלים, במקומות של חושך. ואח יקר שלי, דבר אחד, היו לי הרבה חברים בחיים. הרבה חברים היו לי בחיים. חברים טובים, חברים פחות טובים. אבל דבר אחד, אני מאוד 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 יכעס על חבר שלי. כי אני לא אעשה את זה בחיים שלי לחברים שלי. אני לא אבגוד בו. אני לא אכפור בטובתך אם אתה ואני נהיה חברים. אם אני ואתה החלטנו שאנחנו קורטים ברית, בלב ובנפש, אחי, קורטים ברית, אני לא מוכן לקבל בגידה. אני לא מוכן לקבל חוסר הכרת הטוב. אני לא מוכן לקבל בן אדם שעשה לי טובה ואני אחזיר לך רעת אחת טובה. אם עשית לי טובה, אח יקר שלי, כל החיים שלי אני חייב לך. כל החיים אני אחזיר לך טוב. אם עשית לי טוב, אני איתך באש ובמים. והיום לצערי הרב, זה מתחיל בילדים, יש להם שאלות על ההורים. ויש פה הרבה בנות צעירות, הרבה בנים צעירים. כשאתה מפקפק בהורים שלך, אח יקר שלי, כשאתה מערער אחרי אבא שלך, ולא משנה מה עברת איתו בחיים, ויכול להיות שהוא אבא לא הכי קל בעולם, נשמה טהורה שלי, פספסת את הרכבת, כי אתה עובר על מצוות עשה מהתורה, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה, אלוקים אמר, אבא אמר, אתה שותק. אמא אמרה, אנחנו שותקים. היא הביאה אותנו לעולם. אנחנו חייבים להם את הנשמה שלנו. אנחנו חייבים להם את החיים שלנו. אנחנו חייבים להכיר טובה למי שעשה לנו טובה, אח יקר שלי. אתה לא יכול להתעלם, אתה לא יכול להתעלם ממי שעזר לך. אי אפשר להתעלם מחבר טוב שעשה לך. אמא שכל יום דואגת לך לאוכל, אחי, נשמה טהורה שלי, אתה לא מנשק לה את היד. אבא שדואג לך לכסף, מביא לך כל פעם כמה שאתה צריך, 50, 100 שקל, אפילו שהוא לא מיליונר. הוא לא נותן לך את הסכומי עתק שאתה אולי חושב שמגיע לך, אח יקר שלי, אבל הוא נתן לך משהו בחיים. אבא שנתן לך משהו בחיים, כבד את אביך ואת אמך. ואני אומר לכם דבר פשוט, מי שיודע להכיר טובה, אלוקים ימשיך לתת לו בלי הפסקה. בחורה שרוצה בעל טוב, אני מאחל לך בעל שיעריך אותך כל החיים, שיסתכל עלייך בהערצה, שידע להגיד תודה על כל מה שתעשי בשבילו. את רוצה אחד כזה? יש לי עצה אחת בשבילך. תהי כזאת, תקבלי כזה. אתה רוצה בחורה, ואני מאחל לך בחורה כזאת. אני מאחל לכם, בנים שלי, שיהיה לכם אישה שתגיד לך תודה רבה על הכל, ולא אישה שתתעלם מכל הטוב, וזה לצערנו הרב, האסון הגדול שיש לנו בדור הזה בשלום בית. אישה שלא יודעת להעריך את בעלה, וגבר שלא יודע להעריך את אשתו. אני מאחל לך אישה כזו, אחי. ואתה רוצה אותה, נכון? אתה רוצה אישה שתסתכל עליך ותגיד לך תודה רבה על מה שנתת לי. אתה רוצה ילדים שיגידו תודה רבה. אתה רוצה אחת כזאת? תהיה כזה, תקבל כזאת. תהיה אחד שיודע להגיד תודה לאמא על כל אוכל שאתה אוכל, שלא יהיה פעם אחת שאתה אוכל על השולחן של אמא ולא אומר תודה רבה. שלא יהיה פעם אחת שאמא גייצה לך בגדים, קנתה לך חולצה. פעם אחת שאמא הכינה לך אוכל ואת לא אומרת לאמא, נשמה שלי, כפרה על העיניים היפות שלך, אמא, תודה רבה על האוכל שנתת לי. תודה רבה לך, אמא יקרה. על האמא שהביאה אותי לעולם, שגידלה אותי, שטיפלה בי, שלא ישנה בלילה כשאני הייתי חס ושלום בבלבלות שלי. היא טיפלה בי כל כך הרבה במסירות. לאבא שלך, אח יקר שלי, לרב שלך, יש אנשים, לצערי הרב, לימדתי אותם תורה, התהפכו עליי בשנייה. נשמה תאורה שלי, אני לא כועס עליו, לא כועס עליו, אחי. אני אוהב אותו, אבל למה אתה מתנהג ככה?
ישבת אצלי בשיעור, השקעתי בך את הנשמה שלי. לימדתי אותך את כל מה שיש לי. למדתי תורה, הכנתי שיעורים כדי להמסור לך את השיעור הכי יפה שאני יכול, אחי. אתה מחזיר לי רעת אחת טובה? אתה מסנן אותי בטלפון? אתה חס ושלום יוצא עליי? מדבר מאחרי הגב שלי? אני לא כועס, השם כועס. אתה לא יכול לבוא להגיד לבורא עולם, תן לי אישה שתכיר בטובות שלי, ואישה שלא תכיר בטובות שלך, זה אי אפשר לחיות שם. אם בעלך לא יכיר בטובות שלך, ביתי, את לא תוכלי לחיות עם בן אדם כפוי טובה. זה הדבר המתכון לאסון הקטסטרופלי ביותר בעולם. אי אפשר לחיות עם בן אדם שלא יודע להעריך את מה שאת עושה בשבילו. אי אפשר לחיות עם בן אדם שלא יודע להכיר את הטוב שלך. על הבעל שיסתכל עלייך באמת, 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 בצורה מכבדת. על אישה שתסתכל עליך ותגיד, בורא עולם, תודה רבה למתנה שנתת לי. שלא תחפש אותך בקטנות, שתחפש אותך בגדולות, בטובות שאתה עושה לה. אישה עם הכרת הטוב. אתה תהיה עם מכיר טובה, אח יקר שלי. אתה תכיר בטובתו של השם יתברך, ולא תבגוד בו לעולם. אתה תכיר בטובתם של החברים שלך. ואני תמיד אומר, את מה שהגמרא אומרת, כל הכופר בטובתו של חברו, תודה רבה לאיש הטכני המתוק שלנו, שכל פעם פה באלעד מסדר לנו. תודה רבה. שכחתי להגיד לך תודה רבה. שנשמור אותך קדיד. מישהו עובד בשבילך ואתה לא אומר לו תודה רבה, אדם הכין לך כוס תה, הכין לך כוס מים, אחי. זה לא מובן מאליו, לא מגיע לנו כלום. אחים יקרים ואהובים שלי, שנייה מתוק שלי, שנייה מתוק שלי. אתה נראה אותך מקשיב טוב, אתה מקשיב יפה, אבל שנייה, זה יאבד לי את הריכוז. בנות יקרות. בנות יקרות. אני מבקש מכם, כמו הבנות שלי, שלעולם לא יקרה מצב, גם המורות, אני יודע שלפעמים אתם קצת כועסות לפעמים על המורה, וחושבת שהמורה לא בסדר. אני אספר לכם סיפור קטן על עצמי. אני גדלתי בדור, ברשותכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה ודברו. אני עם הפרעת קשב וריכוז. קוראים לזה באנגלית ADHD. אני רואה פה הרבה כאלה שמסמנים לי עם הראש, גם אני כבוד הרב. זה בסדר, אחים יקרים שלי. נלחמתי כל החיים שלי, סיימתי דיינות וסיימתי רבנות. זה לא קל, זה מבחנים קשים מאוד, אחי. מי שיסתכל רק על החומר של מבחנים של דיינות ורבנות, זה מפה ועד להודעה חדשה. זה רק בא להגיד לכם, לכל הבנות שיש להם הפרעת קשב וריכוז, לכל הבנים שיש להם הפרעת קשב וריכוז, אין דבר העומד בפני הרצון, אתה יכול להיות רב גדול. אתה יכול להיות רב גדול, אל תזלזל בעצמך. וזה, אני אדבר על זה בהמשך. אתה מאמין שאתה יכול להיות תלמיד חכם גדול? מאמין? ככה אני אוהב אותך, מתוק שלי. גיבור, מנצח. אף פעם אל תרים ידיים, אחי. גם אתה, אתה תהיה... לא, אני אוהב עם כולם. איזה מתוק אתה. אתה נראה לי כבר תלמיד חכם, אני לא צריך לשאול אותך. אתה כבר תלמיד חכם. תשמעו מתוקים שלי. אני אדבר על זה בהמשך, על שאיפות, על אמונה בעצמך, על ביטחון עצמי, אני אדבר על זה. אבל בשני שיהיה ביטחון עצמי צריך שיהיה הכרת הטוב. אני, בתור ילד, לא היה לי רטלין, ולא היה מאבחן דידקטי, ולא היה טיפולים תרפיים, ולא היה פסיכולוגים. מה היה הרטלין שלנו בתקופה שלנו? קפקפים. אתם יודעים מה זה קפקפים? מורידה קפקף, אמא הייתה מורידה, היה לה קפקפים של פעם, זה היה קפקפים מעץ, אחי, זה לא קפקפים של קרוקס. מורידה קפקף, אמא שלי הייתה צלפית, השתבח שמו לעד, הייתה שולחת אחד למרכז המצח, היא לא הייתה מפספסת את המרכז של המצח, אחי. מסוף הבית ועד תחילתו, זורקת את הקפקף, איפה שהיא לא הייתה זורקת, זה היה מגיע למרכז המצח, אחי. זעזוע מוח קל, שבועיים, שקט מהילד, אחי. שקט מהילד. המורים, כשהיו נותנים סתירה, עכשיו היום המורים לא מרביצים ואסור להרביץ וזה אסור לפי חוק, זה בצוהר. אבל אצלנו זה היה לא בצוהר, זה היה השתבח שם אולי הדברים. מעצור לילד זה שום. כן, זה היה, זה לא סתירה ביד אחד וסתירה ביד שנייה. זה שניהם ביחד, תתדם. ככה, זה היה המבצע. זה היה תתתם, ותאמינו לי. אני יודע שיש תלמידות, יש לי 5 בנות בבית. למדו בסמינרים. אמא, המורה אמרה לי ככה, ואמא, ולמה המורה אומרת לי על החצאית הזאת, ואמא, למה המורה אומרת לי על החצאית הזאת. תאמינו לי, אחים יקרים שלי, כשאני פוגש את הרבנים שלי, את אותם רבנים, ויש להם ידיים, לא היה להם ידיים של רבנים, היה להם ידיים של אינסטלטורים, שתבח שמו לעד.
כל יד הייתה להם יד חזקה, אחי, יד של בובובום, היה נותן לך אחד, היו לי לחיים גם שמנמנות כאלה, הייתי ברטט ככה, ממש ברטט, אחי. היה נתן לי איזה אחד, השתבח שמול העם, שחרר לי את הראש מהצוואר. אני פוגש אותם היום, אחים, את המורים האלה, אחים יקרים שלי, אני פוגש אותם, אני מתכופף אליהם, מנשק לו את היד שהרביצה לי, ואומר לו, תודה רבה, בזכותך יצאתי בן אדם. זה לא היה נעים לי, אחי, לקבל סתירה. אבל אני יודע שהוא חינך אותי. אני יודע שהוא לימד אותי תורה. אני יודע שהיום, אם אני מתנהג בטיפת דרך ארץ, אם אני מתנהג בטיפת דרך ארץ לבני אדם, זה בזכות המורה שלי, שלימד אותי תורה וחינך אותי כשהייתי ילד. בתור ילדה, את לא מבינה כמה חשובה המורה שמלמד אותך בכיתה. אל תכפרו בטובה של המורות שלכם, לא של המרכזת, לא של המנהלת. לפעמים זה לא מוצא חן בעינייך, אבל תזכרי, כדי לצאת מחונכת, בת ישראל, לגאון ולתפארת, את צריכה לדעת להעריך את המורה שלך. את צריכה לדעת להעריך את אמא שלך, גם אם אמא אמרה לך לא, גם אם אבא אמר לך לא, את לא מרימה ידיים ושואלת שאלות על אמא ואבא, זה הכי כואב לי. אני, הבת שלי, פעם אחת נפגעתי ממנה. פעם אחת. היא אמרה לי, אבא, תיקח אותנו למסעדה. קח אותנו למסעדה. הסתכלתי ביום, אני חושב, לא נעים ללכת למסעדות. זה לא נעים. יושב במסעדה, מלצר, סלפי, זה, בוא, תברך אותי, זה דודה שלו, זה וזה, זה דודה שלו פה, ודודה שלו שם. אני פותח שם בית חולים, להשתבח שם מולעד. לא נעים, אחי. אבל אני עושה את זה בשביל הילדים שלי. שניצא איתם קצת, אני אענה איתם. אז היא אומרת לי, אבא, קח אותנו למסעדה. אני מסתכל ביומן, אני אומר לה, ביתי, יש לי שתי הרצאות היום, אני לא יכול. נפלט לה, ברח לה. אוף, איזה אבא אתה, אתה לא לוקח אותנו למסעדות. וואי, נדליקה אותי. נדלקתי, אחי. נפגעתי. לא נפגעתי באמת. אבל נכשלתי בחינוך הילדים שלי. כואב לי להגיד את זה. אני לילדים שלי נתתי מה שאני יכול. הבנות שלי יודעות, כל מה שהם ירצו בכדור הארץ, כל עוד זה בגבולות החינוך הטוב, אני שם בשבילהם. טיולים, לקחתי אותם לחוץ לארץ, הרבה... אני לא ראיתי מטוס עד גיל 22-23, הם בגיל 13-14 כבר לקחתי אותם, כי אני לא נמצא איתם הרבה, אני רוצה לפצות אותם. כי אני גדלתי בילדות של עוני. אני גדלתי בלי אוכל, עם נעליים, אחי, לא נעליים כמו שלך, בובלה של נייק. אני קניתי נעליים מאלטיזכן, אתם זוכרים אלטיזכן? קונים הכל אצלי, אלטיזכן. ספה, מזנון, שטיח. אמא שלי הייתה עוצרת על תזכן, במקום למכור לו סחורה, הייתה קונה ממנו סחורה. הייתי, אמא שלי הייתה, שהייתה קונה לי נעליים, זה היה לוקח שנים. קנתה לי נעליים, השתבח שמול עד, שלוש מידות קדימה, שיהיה לי כשאני אגדל גם. הייתי בועט בכדור, בשכונה, נעל, הייתה אף עלי יחד עם הכדור. הייתי אוכל אבנים, אחי, לא הייתי אוכל כלום. הייתי ילד, ילד, ילד בדבחתי דיווני בפרסית, קוראים לזה. לא, ואילה. היה ילד באמת מצב בטטה. וברוך השם, אתם יודעים שילד גדל במצב כזה, אז הוא רוצה שלילדים שלו יהיה טוב. הוא רוצה שלילדים שלו לא יחסר. אבל דבר אחד לא חינכתי את הילדים שלי, שכחתי לחנך. זה מובן מאליו. ביתי, תאריכי את מה שנתתי לך. היום הילדה שלי יודעת, אם היא מקבלת ממני 50 שקל והיא לא אומרת תודה רבה, אני לוקח את הכסף בחזרה. אני לוקח את הכסף בחזרה. ואמרתי לאשתי, אם הילדה לא אמרה לך תודה רבה על האוכל, קחי את האוכל בחזרה. אל תתני לה אוכל. אין אוכל. אני לא צוחק. אני לא צוחק. ילדה, לא בשבילי, אני לא צריך את התודה רבה של הילדה שלי. אתם חושבים שאני צריך תודה רבה ל-50 שקל? אני צריך תודה רבה על השיעור שאני מוסר בפניכם עכשיו, אני לא צריך את זה. אני חי, ברוך השם, אני מסתדר וטוב לי, ואני חי את החיים שלי, אני חי חיים מאוד פשוטים וצנועים. יש לי דירה פשוטה, ברוך השם, חי, שיעורים, הרצאות, לומד תורה, זה כל מה שיש לי בחיים. אבל אם הילדה לא תדע להגיד תודה רבה, החיים שלה יהיו לא טובים. כי מה שבעלה יקנה לה, לא יספיק לה. אם אתה לא יודע, אח יקר שלי, נשמה תאורה שלי, אם אתה לא יודע להגיד תודה לאמא על החביתה שהיא הכינה לך, ואני מבקש ממך בחיים שלך שזה לא יקרה, אמא שלך הכינה לך חביתה ואתה לא אומר לה תודה רבה, משהו ב-DNA שלך פגום, אחי. משהו פגום ב-DNA שלך. אתה יודע מה? יום יבוא ואתה יהיה לך ילדים, נשמה. זה יבוא מהר. אתה לא מבין כמה מהר זה יבוא. גיל 20 מגיע מהר, אתה מתחתן וילד והוא גודל, ופתאום אתה קולט שהילד שלך אומר לך לא רוצה, ואתה אומר, למה הילד שלי אומר לי לא רוצה? הרי נתתי לו את החיים שלי.
ואז אמא שלך באה אליך ואומרת לך, גם אתה אמרת לאבא לא רוצה. מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. אם אני לא יודע להכיר לך טובה על זה שעזרת לי אחי, אתה גם לא תכיר לי טובה. אם אני לא יודע להכיר בטובתו של השם יתברך על כל החסדים שהוא עושה איתי, אני לא יודע להכיר טובה גם לחברים שלי. ועל זה אומרת הגמרא, כל הכופר בטובתו של חברו, מי שכופר בטובתו של אשתו, מי שכופרת בטובתו של בעלה, סופו כופר בטובתו של קודש בריחו, של בורא עולם בכבודו ובעצמו, ובוגד בו. ואני שואג וצועק, איך אפשר לבגוד באבא? הוא נותן לנו חיים. איך אפשר לבגוד בבורא עולם שנותן לך חיים, נשמה טהורה שלי? איך אפשר להדליק אש בשבת שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה שורף אותי שאתה מדליק אש בשבת? איך אתה יכול לחשוב מחשבה כזאת לבגוד באבא אחרי כל מה שהוא נותן לך 24 שעות שבע? ועוד מעט נדבר בזה, כמה השם נותן לנו, בלי הפסקה. 24 שעות שבע שהקדוש ברוך הוא מחיה אותך, כל נשימה ונשימה. כל נשימה ונשימה זה קוד שבריך הוא נותן לך לנשום, משתבח שמו לעד. חסד השם ורחמים גמורים. חסד השם ורחמים גמורים על כל נשימה ונשימה, אח יקר שלי. איך לא נכיר לו טובה? אני עובד קשה, נשמה טהורה שלי. אני הולך ממקום למקום, אני פוגש אנשים. אני עובד יותר קשה מאשר בהרצאה, אחרי ההרצאה. אני משתדל לברך כל אחד שמבקש ממני. אני עומד אחרי ההרצאה של 1,000 איש, אתה יודע מה זה 1,000 איש מבקשים לך ברכות? אני עומד ומברך את כולם, כי אני רוצה לעשות לך טוב, אחי, זה חלק מהעבודה שלי בעולם הזה. זה קשה. בלילה אחד אני שומע צרות שאתה שומע במשך חודשיים. בלילה אחד, צרות, צברות וקשיים ודברים. אני מוכן לעשות את זה. אני מוכן להקריב את ההקרבה הזאת. אני מוכן לעשות את זה. אתם יודעים למה? כי השם נתן לי כל כך הרבה בחיים שלי. כל כך הרבה הוא נותן לי, הוא נותן לי את המתנה הכי יפה בעולם, שאני עומד מולכם. איזה זכות יש לי? איזה מתנה אלוקית יש לי? שכל לילה אני עומד בפני צד, אתם קהל השם, אתם בנים של הקדוש ברוך הוא, אתם בנות של השם יתברך, אחי, אני זוכה לדבר אליך, אתה בן של אברהם, יצחק ויעקב, יש לי מתנה נפלאה ואדירה בחיים שלי, שאני יכול לעמוד ולדבר בפניך, לחזק אותך ולקרב אותך לאבינו שבשמיים. את הזכות הזאת שבורא עולם נתן לי, לא מגיע לו שאני אחזיר לו בכפל כפליים? לא מגיע לו שאני אעבוד אותו בכל כוחי, בכל מאודי, בכל נפשי? בוודאי שמגיע לו. ועל זה אני מבקש מכם. אח יקר שלי, אתה יורד ממונית, תגיד לו תודה רבה אדוני הנהג. יש לנו מזבניין שאנחנו בונים, פועלים, ערבים. אני עובר אצל כולם, אחד אחד, תודה רבה לך. נכון, הוא מקבל משכורת. אבל הוא עוזר לי, הוא גומר לי את הבניין. בטח לקבלנים, בטח לספקים, לכל בן אדם שמגיע לבניין, כל בן אדם שמגיע ליביע עומר ומביא איזשהו משהו, תודה רבה לך. זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו. הכרת הטוב. הכרת הטוב זה דבר שחייב להיות לך ב-DNA. ואיזה הוא העשיר? השמח בחלקו. לפעמים אנחנו מסתכלים מה שיש לאחרים. מה הוא קיבל? מה היא קיבלה? כמה יש לה וכמה יש לה וכמה היא הוציאה במבחן? הכל נובע מחוסר הכרת הטוב. תאר לך שאני עכשיו מסתכל על רב שנותן שיעור באלעד במקום אחר, ואני אגיד לך, אני מקנה בו. אני מקנה בו, הוא נותן שיעור פה באיזה בית כנסת. ברוך השם, באו לו 100, 200 איש. ואני בא אליך ואומר לך, וואלה, יש לי קינה בלב אליו. מה תגיד לי, הרב? אתה לא נורמלי. למה? היה לך ברוך השם שיעור מלא, מה אתה מקנה במישהו אחר? נכון שזה לא הגיוני? אדם נוסע עם מרצדס חדשה, ולידו נוסע סוברו. הוא מסתכל על הסוברו ואומר, וואו, איזה סוברו יפה. לא בא לך לתת לו איזה אחד, יגיד לו, הלו, אתה פוי אתה, אתה מאה, מה יש לך? אתה על מרצדס, מה אתה מקנה בסוברו? יש לך מרצדס, אחי. כשאנחנו מקנים במישהו אחר, כשאת מקנה בחברה שלך, שהיא קצת יותר אולי יפה, חכמה, מצליחה יותר בציונים, זה אומר דבר אחד, שאת לא מעריכה את מה שאלוקים נתן לך. וזה נובע כתוצאה מזה שאת לא מעריכה את המתנות הקטנות. אם אתה מקנה במי שיש לו מרצדס, אחי, אתה לא יודע מה אתה עשוי. אתה לא מבין ממה אתה עשוי. אתה מקנה במרצדס בחתיכת פח. אתה שווה זהב, יש לך לב יעלום. מה שווה, לב זהב או מרצדס? קיבלת לב זהב מבורא עולם ואתה מזלזל בזה? קיבלת לב של יהודי, אתה שומר שבת, אתה מניח תפילין בבוקר, זה שווה קצת יותר ממרצדס, אחי. באת לשיעור תורה, להתחזק, לחזק ולהתחזק. יש לך יראת שמיים תורה, יש לך אהבה בלב לבורא עולם. זה שווה הרבה הרבה יותר מפנטאוז. אתה מעריך את מה שאלוקים נתן לך, אחי יקר שלי, או שאתה מקנה במישהו אחר?
או שאתה מסתכל על מישהו אחר ואומר, וואו, למה יש לו ולמה לי אין? ואומר לך, הקדוש ברוך הוא, יש לך יותר ממנו. בחיים שלך אל תקנה במישהו אחר. בחיים שלכם אל תקנה באף אחד אחרת. זה לא מעניין מה שיש למישהי אחרת. לא רואה את זה ממטר, לא מעניין אותי מה שיש למישהי אחרת. ואני אומר את זה לבנות שלי, החיים שלך אל תסתכלי. דרך אגב, הבת הזאת שאמרה את מה שאמרתי לכם מקודם, שכחתי לסיים את הסיפור, שאמרה לי, אבא, אתה לא לוקחת אותם למסעדות, אתם יודעים כל המסעדות לקחתי אותם, כמה חוץ לארץ לקחתי אותם, לקחתי אותם לסמינרים, כל שבת שאני הולך לסמינר, לוקח אותם לבית מלון, ויום אחד היא אומרת לי, אבא, כמה כוכבים הבית מלון? אמרתי לה, למה? היא אומרת לי, 3 כוכבים, אני לא בא, אני הולכת לחברה. אמרתי לך, אני לוקח אותך לבית מלון מתחת לאפס, 4 כוכבים מתחת לאפס אני לוקח אותך. 3 כוכבים אני לא בא, וואלה יופי, בית מלון. ראית? היא רוצה 4 כוכבים ומעלה. מה עשיתי? מה עשיתי? איך אני אטפל בה? אני צריך עכשיו לעזור בזה, לחנך את הילדה שלי. אני לא יכול לפנק, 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 לתת, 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 כשהיא לא יודעת להעריך את מה שאני נותן לה. אני מקלקל אותה, אחי, אני מקלקל את הילדה שלי. היא תתחתן בעלה, ייתן לה, אתה מבין? אני לא רוצה שהיא תגדל ככה, אני רוצה שתעריך. כל פעם שיקנה לה פרחים, יש נשים משתבח שמול עד, קונה לה פרחים, אוף, עוד פעם היה מבצע 2+1, מה קרה? קנה לך פרחים בחצי שקל. תגידי תודה, משתבח שמול עד, פרח, פרח. קנה לה מפלסטיק, גם יש כאלה חסכנים, קונים מפלסטיק, קחי לכל החיים משתבח שמול עד. קחי איזה. קנה לך מפלסטיק, לא יודע מה קנה, אחי. לא משנה מה קנה. תודה רבה. הבאתי אותה איתי לשיעורים, ודיברתי כל השיעור רק עליה. עד שהיא באה הביתה, אבא, די, אבא, קיבלתי, אני מבקשת סליחה, אני לא אעשה את זה יותר, סליחה, סליחה. דיברתי 10 שיעורים רק על זה. הכרת הטוב, הכרת הטוב, הכרת הטוב. היא הולכת בבית, אבא, אני מכירה טובה, אבא, אני מכירה טובה, אבא, אני מכירה טובה, אבא, תודה רבה, אבא, תודה רבה, אבא, תודה. הייתי חייב לשנות משהו. אני פה בשביל באמת, אתם כמו הבנות שלי. ביתי, אם אמא שמה לך אוכל על השולחן, את לא אוכלת ולא מברכת את בורא עולם לפני שאת אומרת תודה רבה לאמא. אם אבא הביא כסף, אבא הביא לך כסף, הביא לך סכום כסף, לא יודע, 20 שקל, 50 שקל, אבא, אני צריכה ללכת לשיין, אני רוצה לקנות משיין, אני רוצה לקנות מפה, לא יודע, כל אחד והקניות שלה, איפה שאת קונה, יש פה חנויות בלעד, אני מתאר לעצמי, אני רוצה, אני נותן לך את ה-100, את ה-200 שקל, אבא, תודה רבה. להרגיל את עצמך להגיד, אחי, אח יקר שלי, יש הורים שיהיו בריאים, מפנה, קונה. קנה לו אוטו. אמר לי, יאללה, אבא שלי קנה לי טרנטה. הנה, על הטבע, טרנטה. מי אמר שמגיע לך יותר מטרנטה? אח יקר שלי, אבא שלך קנה לך אוטו, תנשק לו את היד, בובלה שלי. זה לא יפה, זה פוגע. אני אומר לכם את האמת, אני נפגע מזה. אני נפגע שבא אליי מישהו ואומר לי, אבא שלי קנה לי טרנטה, אחי, קנה לך טרנטה, תגיד תודה שקנה לך אוטו. וואלה, נסעתי על אופניים, אחי. אני האוטו הראשון שקניתי, קניתי בזעת הפי, אכלתי, עבדתי בבין הזמנים, בבניין. בבטון, אם יש לכם מישהו שאתם רוצים לערבב מלט, אני חזק בזה, אחי. אני למדתי את זה בילדותי, הייתי מערבב בטון, מערבב מלט. ואח יקר שלי, ברוך השם, קניתי אוטו ביאנקי קטנה. אתה יודע מה זה אוטו ביאנקי? זה אי אפשר להדליק מנוע ומזגן ביחד. אין שניהם, שניהם לא עובדים. זה או מנוע, גם לא היה מזגן בכלל, היה וינטלטור. וינטלטור, אחי. ואיזה טרנטה, טרנטה, טרנטה. ווואלה, חגגתי ושמחתי, השתבח שמו לעד. אז אם אבא קונה, אם אמא קונה, אמא קונה, נשק אותם. אתם יודעים מאיפה זה נובע? חוסר הכרת הטוב? אני אדבר איתכם עוד מעט על ביטחון עצמי, שצריך להיות בכל אחד ואחד מאיתנו. בת ישראל חייבת להיות לה ביטחון עצמי אדיר, חייבת להאמין בעצמה שהיא בעזרת השם תצליח בגדול. אתה בחור יקר, חייב להאמין שאתה תותח על, שאתה תצליח בגדול, אחי, שאתה תהיה תלמיד חכם אדיר, שאתה תצליח בכל מעשי ידיך, שאתה תצליח להגדיל תורה ולעשות דברים גדולים למען עם ישראל. אתה חייב להאמין בזה באמונה שלמה, אח יקר שלי, ואתה תגיע לזה. אתה תגיע לזה בתנאי, אתה תגיע לזה בתנאי שאתם תאמינו בקדוש ברוך הוא ובעצמכם. מי שמאמין בקדוש ברוך הוא ובעצמו, בעזרת השם שהוא יכול, ישתבח ויתעלה שמו לעד. שלום חכם, שלום, השם ישמרך ויחייך, תודה רבה נשמה. אחים יקרים ואהובים שלי, מאיפה נובע חוסר הכרת הטוב? מאיפה נובע בן אדם שלא מכיר בטובתו של חברו? השיעור לעילוי נשמת עמישר, עמישר או עמישר? עמישר בן דוד. ולהצלחת כל הקהל הקדוש הזה בעזרת השם. זיווגים הגונים משורש נשמתכם לכל הרווקות והרווקים. בנים צדיקים לכולכם בעזרת השם. בנות צדיקות. פרנסה בשפע גדול עד בלי די. אחים יקרים ואהובים שלי. מאיפה זה? אמן.
מאיפה זה נובע? כן, הצלחת החיילים, שהוא צודק. השיעור כולו מוקדש להצלחת חיילי צבא הגנה לישראל, עומדים על משמר ארצנו, שבעזרת השם יחזרו כולם הביתה בריאים ושלמים, להצלחת השבויים והשבויות, שיחזרו ביתם בריאים ושלמים לעבודתו יתברך, וכל כוחות הביטחון שלא ינו להם כל רע, מעתה ועד עולם, אמן כן יהי רצון. אחים יקרים ואהובים, מאיפה זה נובע? מאיפה? מה גורם לילד לא להכיר בטובה של אבא שלו? מה גורם לילד לא להכיר בטובה של אמא שלו? מה גורם בפנים? איך יוצר בן אדם כזה ש, ש, שנגרם אצלו כתוצאה ממה נגרם אצל בן אדם שהוא לא מכיר בטובה? הרי האמא, אמא טובה, היא עוזרת, היא מסדרת, היא מטפלת, היא מטפחת. מה פתאום הבן אדם לא מעריך? מה פתאום הבעל שלה לא מעריך אותה? וזה כואב לי הלב. יש בעל, היום אישה מסכנה, בעלה רוצה להתגרש. הרמתי לו טלפון, אני לא עושה את זה בדרך כלל, משגעים אותי, בבקשה, מתחננת אליי, תרים לו טלפון, תרים לו טלפון. הרמתי לו טלפון. לא מעוניין, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. הבנתי שאני לא יכול לעזור. בסוף ברוך השם הוא הסכים, דיברתי טוב, ברוך השם הוא ביטל את הגט. אבל יש אנשים שלא מסכימים. למה? הוא לא מכיר בטובתו של חברו. הוא לא מכיר בטובה שאשתו עשתה לו. הוא אפנדי, הוא על הקדוש ברוך הוא אומר לו, צא החוצה, אני פה מנהל את העניינים. אם אתה חושב שאתה מנהל את העניינים ואתה מוציא את הקדוש ברוך הוא, אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אני לא עובד איתך. מי שחי בעולם של מגיע לי, מי שחושבת, לצערי הרב, מה זאת אומרת? בעלי חייב לי, הוא התחייב לי בכתובה. מה זאת אומרת? אמא חייבת לתת לי, היא אמא שלי. הוא אבא שלי, הוא חייב לתת לי כסף. זה עולם, מעולם לא טוב וגרוע מאוד, שלצערי הרב, כשאתה מבקש, ואני אגיד לכם את האמת, יש לי 5 בנות. אמרתי לך את זה כבר, אתה זוכר? כל אחת אומרת תודה רבה בצורה אחרת. יש אחת אומרת, תודה רבה כולם אומרות. אחת אומרת תודה רבה. השנייה, אבא תודה רבה נשיקה. השלישית, חיבוק, אבא תודה רבה. החמישית, אבא תודה רבה מתעלפת. למי הכי כיף לתת? לאיזה ילדה הכי כיף לתת פעם הבאה? לזאתי שיודעת להעריך הכי הרבה, הכי כיף לתת. נשמה טהורה שלי, אתה רוצה שהשם ייתן לך פרנסה בשפע? אתה רוצה חבילות אחי? בעברות בנקאיות? כל הכבוד. תגיד תודה רבה לבורא עולם על 10 שקל. 10 שקלים שיש לך בארנק, תגיד תודה רבה. יהיה לך מיליון. אם אתה לא יודע להגיד תודה על הקטנות, לא תקבל את הגדולות. תודי לבורא עולם. יש בנות שגרות אחרי החתונה בדירה קטנה. איזה חניון קטן שסגרו אותו, לא יודע אם זה הגיע לעד בבני ברק, אין חניות. יש רק דירות כאלה שמזכירים אותם לזוגות צעירים. סוגרים חנייה, עושים שם מקלחת ומטבח, ויאללה. היא גרה בבית קטן ומתלוננת כל הזמן, קשה לי, זה בית קטן. אח יקר שלי, מי שמתלונן על הקטנות לא יקבל את הגדולות. אתה רוצה לקבל את הגדולות? אתה רוצה לשכנע את בורא עולם שייתן לך עוד? תעצור 5 דקות ביום. תגיד תודה רבה לבורא עולם על מה שקיבלת עד היום. 5 דקות ביום תגיד תודה רבה שלא אמרת אתמול אבל. לא אותו דבר כל יום, ולא חוכמה. תודה רבה על הבריאות, תודה רבה על הידיים, על הרגליים, על השיניים, על הזה, על הזה, על הזה, זהו, זהו. לא אחי. 5 דודות, תודות שלא אמרת אתמול. אתמול אמרת על אשתך, על הילדים, על הפרנסה, על הבריאות, עכשיו תמצא דברים חדשים. תודה רבה על השיעור תורה, תודה רבה על הנעליים היפות, תודה רבה על החיוך היפה שיש לך, תודה רבה על העיניים המתוקות שיש לך, תודה רבה על החברים שלך, אחי. חיוך. כן, חיוך יפה. תודה רבה על החברות. חברה טובה, את יודעת כמה כיף שיש חברה טובה? כמה כיף שיש חברה טובה? איזה כיף זה שיש חבר טוב. אני באמת באמת אוהב אנשים, אני אוהב בני אדם, אני אוהב את עם ישראל. אבל יש אחד שקשה לי לאהוב. אני באמת אוהב. ואני מתפלל לבורא עולם שאתם תאהבו אותי כמו שאני אוהב אתכם. יש לי אהבה גדולה בלב אליכם, שתדעו לכם. ולא משנה אם אתה כמה אתה דתי וכמה אתה רב וכמה אתה חרדי ולא חרדי. אני אוהב אותך באמת כי אתה יהודי. כי אתה חלק אלוה ממה, לדעתי אתה פצצת אטום. אתה פצצה עולמית אחי, אתה יכול להפוך את העולם. כל אחד מכם יכול להיות מזכה הרבים כמו הרב עובדיה. מי שלא מאמין בזה הוא כופר. הוא כופר אחי. אתה לא יודע איזה כוחות יכולות אלוקים נתן לך. אתה לא מבין מה זה יהודי, מה זה נשמה של יהודי. וקל לי לאהוב אותך. קל לי לאהוב אותך.
יש אחד שקשה לי לאהוב. זה כפוי טובה. כפוי טובה קשה לי לאהוב. כפוי טובה זה חבר שלי, שאני איתו חבר באש ובמים. מה אתה צריך? אני איתך. מה אני צריך? הוא איתי. ואני שומע אותו מלכלך עליי מאחרי הגב. קשה לי. קשה לי לאהוב אותו. זה בן אדם בוגדני. ואם הוא בוגד בי, יום אחד הוא יבגוד בבורא עולם. אחי, זה לא מתאים. זה לא מתאים לשמה תאורה שלי. תעצור 5 דקות ביום. 5 דקות ביום, אח שלי. תן תודה לקדוש ברוך הוא. ברכת המזון בכוונה. אתם רוצים פרנסה בשפע? מובטח לך, אח יקר שלי. מי שיברך ברכת המזון בכוונה. בן אדם שמברך ברכת המזון בכוונה, בורא עולם, על הבריאות, אומר החפץ חיים במשנה ברורה. מי שמברך ברכת המזון בכוונה, ברכת אשר יצר בכוונה, סליחה. אשר יצר בכוונה, תודה רבה לבורא עולם, בסופו של דבר, הוא יהיה בריא כל ימי חייו. לא יצטרך לרופאים, לא יצטרך בתי חולים, לא יצטרך בתי רפואה, כלום אחי. כי אתה יודע להעריך את הבריאות שלך. כי אתה יודע להגיד תודה רבה על זה שאתה בריא. בקיצור, אחים יקרים, אחיות יקרות, אתם רוצים ברכה במעשה ידיכם? אתם רוצים להצליח במעשה ידיכם? תפתחו את הלב שלכם. תכירו בחסד, וזה איזהו השיר השמח בחלקו. מה זה השיר השמח בחלקו? ופה אני רוצה להגיד לך, אח יקר שלי, אתה יודע איך תמצא את הפוטנציאל שלך? אתה יודע איך יהיה לך כוח לעשות מהפכה בעולם? אתה יודע איך יהיה לך כוח לעשות דברים נפלאים למען השם יתברך? כשתכיר את היכולות שלך, שתעריך את מה שאלוקים נתן לך. יש לי ילדה עם הפרעת קשב וריכוז, שתהיה בריאה, מקסימה. אבל הילדה הזאת, שתהיה בריאה, קשה לה בלימודים. קשה לה בציונים, והיא בוכה. שבוע שעבר היא באה הביתה מסכנה, התחילה לבכות, כמה היא קוראת לי את הלב. אבא, קיבלתי 59. ואני רוקד ושמח, הוא אומר לה, 59, את יודעת כמה זה? זה 1, 2, 3, 4, 5, עד 59, זה 59 נקודות יש לך. זה לא עובד כבר, פעם זה היה עובד עליה. טוב, אבא, טוב, טוב. היום זה לא עובד עליה, אבא. אל תצחק עליי, אל תעבוד עליי, זה לא ציון טוב, זה לא ציון טוב. היא עדיין ילדה. היא עדיין תחרותית עם, עם החברות שלה. למה אני קיבלתי 59? וכל אחת עושה ציונים לראות את השופוני הנס לחברות שלה. אבל האמת היא, ואני אומר לכם את האמת, יכול להיות שיש פה חבר'ה שיהיו חלשים בלימודים. עם הפרעת קשב וריכוז כמוני, עם בלבלות קצת בראש. אין לך סבלנות לשבת אצל המורה, נכון? אין לך כוח לשמוע עכשיו 3 שעות הרב מדבר. אין כוח אחי, אין כוח, לא בשבילי, לא בנוי. וקצת זלזלו בך כשהיית ילד. וקצת לא העריכו אותך. בחור יקר שלי, אח שלי, בן שלי, מתוק שלי. אני מבקש ממך בקשה. אתה הדבר היקר ביותר לבורא עולם בחיים, ואל תיתן לאף אחד לזלזל בך. שמעת, אחי? אל תיתן לאף רב שעשה טעות, לאף בן אדם בעולם, להוריד לך את הביטחון העצמי. אתה שווה מיליונים, אתה תעשה מיליונים, אתה יום אחד תחזיק את עולם התורה, אתה תפיץ את אור היהדות בכל העולם כולו, והרב שלך יבוא לבקש ממך סליחה. מי שזלזל בך זה בעיה שלו. הבאת ציון נמוך, באנגלית קוראים לזה so what. אז מה? אז מה אחי? הילדה הזאת היא משתדלת, יש לה הפרעות קשב וריכוז אחי. יש לה בלבלות בראש. היא משתדלת להוציא ציון, היא התאמצה. מבחן בגיאומטריה. אתה יודע מה זה גיאומטריה? וואלה גם אני לא יודע אחי. אני רק שומע אותה לומדת, איזה מזל שיש את אשתי, אחי. היא באה שואלת אותי, אבא, מה זה צלע משוונית? אני אומר לה, מה זה משווני? משווני, שכב המשווה, אני יודע. איך הגעת? מה זה צלע משוונית? מאיפה אני יודע מה זה צלע משוונית? אני אומר לה, תשמעי, אני בשיעור הזה בדיוק לא הייתי בכיתה. אמא הייתה בכיתה כל השיעורים, לך אלי אמא, היא יודעת יותר טוב ממני. מה אני יודע מה זה צלע משוונית? השתבח שמו לעד. הילדה הזאת, ואני מבקש מכם, בנות יקרות וצדיקות. יש הרבה פעמים שבנות, שהמורה או מישהי אחרת, אני לא יודע מי, אני לא רוצה להיכנס לשמות גם מי,
הורידה לך את הביטחון העצמי ואמרה לך שאת לא מספיק צדיקה. שאין לך יראת שמיים חס ושלום. כואב לי הלב, ישרף לי בנשמה, שורף לי בנשמה שאני שומע שמזלזלים בבנות ישראל. אז קשה לה ללמוד, אז מה קרה? מה קרה? יוציאה ציון לא נמוך, היא השתדלה. אני ראיתי אותה לומדת 3 שעות אתמול בלילה, ויוציאה ציון 59. למה את לא מעריכה את עצמך, את הלב טהור שברא לך אלוקים? למה את לא מעריכה את זה שהשתדלת? את זה שאת משתדלת, את זה שאת טובה, גם בצניעות. שופטים אתכם, שופטים אותנו הרבה פעמים לפי החצאית, ולא יודעים כמה ילדה קשה לה. רד לילד, אחי, אני איתכם, אני מבין אותך, אחי, אני מבין את הבלבלות שלך, כי גם לי יש בלבלות. יש לי זקן לבן, קוראים לי הרב, אבל בבלבלות אני כמוך, אחי, בדיוק כמוכם, בקשיים שאתם עוברים בחיים שלכם. אני לא גדלתי עם כפית של זהב. אני נלחמתי על כל דבר טוב בחיים שלי. קיבלתי מכות וזרקו אותי מהכיתה והשתבח שמו לעד, אבל נלחמתי לחזור בחזרה. אם אתה לא תאריך את עצמך נשמה תאורה שלי, אף אחד בעולם לא יעשה את זה בשבילך. לא אבא, לא, אלא אם כן יש לך אבא תותח על שיקח אותך וירים אותך לגבעים. הלוואי. הלוואי. יש הורים שילד מביא ציון, במקום להרים את הילד, יורדים עליו. אתה רואה? מה יצא ממך? למה אבא, למה נשמה תאורה שלי בא לתפוס את האבא הזה? אתה לא רואה לחנך ילדים בכלל. למה אתה יורד על הילד? למה נרדת על הילדה? הילדה התלבשה בבגד פחות צנוע, תחבקי אותה, תנשקי אותה. יכול להיות שהיא התאמצה בשביל הבגד הזה יותר ממה שאת התאמצת להתלבש בצניעות שלך. תהי חזקה מספיק כדי להכיל את הילדה שלך. את רוצה שהיא תתקדם? את רוצה? חיבוק, נשיקה, נשמה טהורה שלי, בת שלי, צדיקה שלי, את חזקה, את צדיקה, את מתוקה. את תראי שאת נותנת לה כוח. את נותנת לה כוח להיות טובה יותר. מה זה חינוך ילדים? חינוך ילדים, אני עובד בזה כל היום. אני מחנך מבוגרים, צעירים, זקנים, נערים וטף. זה התפקיד שלי. לבוא לציבור ולנסות לשנות אותו לטובה. איך אני מצליח לשנות? איך אני אצליח לשנות אותך שתהיה צדיק, תלמיד חכם, אחי? אתה יודע מה אני אשכנע אותך? שאתה חזק, שאתה טוב, שלא רק אתה יכול לשמור שבת ולהניח תפילין וללמוד שעה ביום תורה. לא, אחי, אני במקום אחר לגמרי. אני במקום שאתה יכול להיות תלמיד חכם מזכה הרבים. אני מאמין בך. כשאתה תצא מההרצאה הזאת, איך קוראים לך מתוק? שילו. כשאתה תצא מפה, שילו היקר והמתוק שלי, אתה תרגיש הרבה יותר טוב לעבוד את השם. כי אם יש מישהו שמאמין בך, קוראים לו יגאל כהן, הוא מאמין בך, שילו. ישבת ראשון. אני מאמין בו. אני מאמין בכל אחד ואחד מהבחורים הצעירים שנמצאים פה. אני מאמין בכם באמונה שלמה, ואני יודע את מה שעברתם. אני עברתי גם ילדות מאוד קשה. של הרבה בלבלות, של הרבה דיכונות, הרבה קשיים, של הרבה רגעים של משברים, אחי. אני יודע מה אתם עוברים. והייתי מספיק חזק. ברוך השם, השם נתן לי את הכוח כמובן. גם הבנות הצדיקות, שרוצות להתחזק בצניעות, ואני בטוח שאתם רוצות להתחזק בצניעות. שאתם רוצות להתחזק בכיבוד אב ואם. שאתם רוצות להיות תלמידות טובות בבית הספר. הסוד של זה הוא פשוט, תאמיני בעצמך. תאמיני בעצמך שיש לך נשמה טהורה שאלוקים אוהב אותך, אהבת נפש, אהבת עולמים. אף אחד בעולם לא יכול לקחת את האהבה של בורא עולם אלייך. אין כמו האהבה של קודש בריך הוא ליהודיה אחת. את בת של שרה, רבקה, רחל ולאה. את בת של אברהם, יצחק ויעקב. את חזקה. את יכולה לנצח כל משבר. יש משברים. נקבל אותם. אני יודע שקשה. שבת ישראל רוצה להיות קצת, קצת, קצת יותר מעניינת ולהתלבש באיזה בגד קצת פחות צנוע. אני יודע שיש יצר הרע. אני יודע שיש יצר הרע לטלפונים. אני יודע שיש יצר הרע ליפול בטלפון במקומות אפלים ולמקומות. אני יודע את זה. אני חי בתוך העם, אחי. אבל אני איתך, אחי יקר שלי, ואני אומר לך שאתה יותר חזק מזה, שאתה יכול לנצח את זה. שאתה יכול לשמור על הקדושה שלך, אחי יקר שלי, ולהיות צדיק יסוד עולם, כמו יוסף הצדיק. לשמור על הקדושה שלך, אפילו שאתה לא מאמין בעצמך, אני פה אומר לך, אתה יכול. אתה יכול, אחי. אתה מסוגל. אני לא יכול לעזור לך, נשמה תורה, אני יכול רק לדבר. אתה מאמין בעצמך? אתה רואה את העוצמות שלך, אחי? אתה רואה את היכולות שלך? אתה רואה כמה אתה חזק? כמה פעמים ניצחת את יצר הרע? כמה פעמים שמרת שבת? אחד אומר לי, הרב, נפלתי אבל.
בסמינר, הייתי ביום חמישי בסמינר. אמרתי לו, אמרתי להם, אתם חזקים. אמר לי, הרב, ישנתי בשעה 2 סיגריה. אמרתי לו, תעשה על זה תשובה. אבל תזכור שעד 2 הצלחת לו לשן סיגריה. כלומר, אתה מספיק חזק. עד 2 הצלחת, שבת הבא, עד סוף שבת, תצליח לו לשן סיגריה. עד 2. לא חיפשתי את הנפילה שלו ב-2. חיפשתי את ההצלחה שלו עד 2. יכולתי להגיד לו, אתה רשע, חס ושלום. אתה עוכר ישראל, אתה ככה ואתה ככה ואתה ככה. והוא היה מסתובב והולך ולא חוזר יותר ליהדות. ובסוף ההרצאה חיבקתי אותו ואמר, אפילו שכואב לי לשמוע בן אדם שישן סיגריה בשבת. זה שורף לי בנשמה. אבל אני רוצה שהילד הזה יקום על הרגליים. אני רוצה שהבחור הזה יחזור בחזרה לעצמו. אני רוצה שהילד הזה יפרח ויצג ויסגשג ויהיה תלמיד חכם בישראל. תאמין בעצמך, אתה יודע מה? אם לא תרצה להיות תלמיד חכם, לפחות דבר אחד אני מבקש ממך. שילה, לא. דבר אחד אני מבקש ממך, מתוק שלי. לא יודע מה יקרה בהמשך הדרך. תהיה תלמיד חכם, לא תהיה תלמיד... אני מאחל לך ואני מאמין בך שאתה יכול להיות תלמיד חכם. אבל דבר אחד תבטיח לי. שכל חייך תשאף להיות אחד שמחזיק תורה בעם ישראל. שיהיה לך הרבה כסף, ואתה תחזיק תלמידי חכמים שעמלים בתורה. שתהיה הכי קרוב לבורא עולם במעשים שלך. וזה, בחיים אתה לא יכול להגיד לי לא. בחיים אתה לא יכול להגיד לי לא, אח יקר שלי, שבזכותך ישבו תלמידי חכמים וילמדו תורה. ותשאף לשם, ואלוקים יפתח לך. אתה יודע מתי תשאף לשם ואלוקים יפתח לך? אתה יודע מתי אלוקים ייתן לך את היכולות להצליח בחיים שלך? השתבח שמו לעד בחסד ורחמים גמורים. בחסד ורחמים גמורים. כשאת מאמינה בבורא עולם שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד הוא כל יכול. ואת תצליחי בגדול, את כל החלומות שלך הוא יגשים. את כל החלומות שלך הוא יגשים. לראות נחת מהילדים. אני מבקש מכם אמהות יקרות, אמהות צדיקות. בבקשה, לעולם אל תרדו הילדים שלכם. אל תרדי עליהם. גם אם הם נודניקים וקשים, תרימי אותם. תרימי אותם, מילה שלך זה עוצמה. שלמה המלך אמר עליכם, חוכמות נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידה תהרסנה. אישה בונה? ולהפך. את בונה בית. את יודעת מה את בונה בית? כשהילד בא הביתה, לא משנה איזה ציון הוא הביא, בוא כפרה, בוא יפה שלי, בוא חכם שלי, בוא גאון שלי. כמו שהאימא שהלכתי פעם בירושלים, ראיתי איזה בחור, הוא לא יודע אנגלית בלירה. שאל אותי, תייר, excuse me, where is the hotel? הרוב, זחק אותה יודע אנגלית, רצה לעשות דרווינים על כולם. אמר לי, הרב, מה הוא רוצה? אמרתי לו, שואל איפה הכותל? אז הוא בא אליו, אמר לו, תיקח ימינה, תיקח שמאלה. דבר איתו בעברית, אני במבטא אמריקאי, אני חושב שהוא יבין אותו. האמא שלו מאחור אומרת, כפר על הילד יודע אנגלית. זה אמא שנותנת ביטחון עצמי לילד שלה. זה אמא, השתבח שמו לעד, הכי מקרים ואהובים שלי. זו נקודה, לא נקודה מאוד חשובה שכל אחד ואחד צריך לקחת לתשומת ליבו. כל אחד צריך לקחת לתשומת ליבו. הילדים זה כמו פלסטלינה. כמו פלסטלינה. פלסטלינה אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ארמון, בניין, עוגה, מה שאתה רוצה אתה עושה פלסטלינה. ילד זה כמו פלסטלינה. תעצב לו את האישיות, תן לו אוכל, אחי. תן לו ז'יטונים במשחק. מה זה ז'יטונים? למי שיש הרבה ז'יטונים הוא מרגיש על הגל, יש לו אומץ. נכון? תן לו ז'יטונים. ראיתי פעם דוגמה יפה, זה משל גוי, לא יהודי, שנתן משל, אני לא מבין בקזינו, אבל יש איזה משחק כזה עם ז'יטונים, ולמי שיש הרבה ג'יטונים, הוא על הגל. הוא כביכול זה שמצליח. עכשיו, אני בא אליך ואומר לך, אח יקר שלי, אני מאמין בך שאתה יכול להיות לגאון ולתפארת, שמת לך ג'יטון של 500 שקל בקופון. אתה מתנפח, אחי. לא בכאווה. חס ושלום. אתה יוצא החוצה ואתה אומר, שמע, יש פה איזה רב שמאמין בי. יש פה איזה רב שראה בי את נקודת האור היפה שבי. יש פה רב שראה בי את הטוב שבי. יש פה רב שמאמין בי שאני יכולה להתחזק בצניעות, שאני אתחזק בעזרת השם בזוגיות טובה, שאני אתחזק בעזרת השם בכיבוד אביהם. יש פה מישהו שמאמינה בי, יש במישהי שמאמינה בי. אז יש לי שתי בקשות אליכם. שתיים, שלוש בקשות, שכל אחד ואחד ייקח לתשומת ליבו, בעזרת השם, להגדיל תורה ולהדירה. בקשה ראשונה, אחים יקרים שלי. 5 דקות ביום. 5 דקות ביום, כל אחד ואחד, לפי כבודו ומעלתו, תעצור את החיים, אל תבקש. אני 3 תפילות מתפלל ביום, 2 תפילות מבקש, בקשות, תפילת ערבית לא מבקש כלום. אומר תודה.
לא יפה, אחי, שלוש תפילות רק לבקש, לבקש, לבקש. תעצור יום אחד, תגיד תודה. אתה הולך לישון בלילה. חמש תודות שלא אמרת אתמול. תודה רבה על הרכב שנסעתי. תודה רבה שהיה לי כסף לדלק. במדינת ישראל דלק זה לא דבר כל כך פשוט. ברוך השם, הדלק מאמיר. תודה רבה על הכסף לדלק. תודה רבה על הסנדוויץ' בבוקר שאמא הכינה לי. לבורא עולם כמובן. תודה רבה על התלמידים המתוקים והצדיקים שהיו אצלי בשיעור, שזיכית אותי בורא עולם לדבר אליהם. תודה רבה לבורא עולם על האמא, שיש לי אמא צדיקה ומתוקה, שיש לי אבא מתוק ומקסים, שיש לי כל כך הרבה דברים טובים בחיים. תודה רבה שבן אדם צריך לדעת להגיד. זו נקודה ראשונה. נקודה שנייה. התנא באבות אומר, אם אין אני לי מי לי. אתם תחזרו היום הביתה. כל אחד. גם נשים צדקניות. אני דיברתי הרבה על ילדים, אבל גם אישה. גברת יקרה, לכל הנשים הנשואות, אני רוצה לבקש מכם משהו. אם את מאמינה במה שאת עושה, את צריכה להיות האישה השמחה ביותר בתבל. יש פה נשים באלעד, צדקניות, שמגדלות תלמידי חכמים בבית שלהם, נשות אברכים, או מגדלות בנים ובנות קדושים וטהורים לעבודתו יתברך. והן לא מרוצות מעצמם. הן לא שמחות בחלקם. הן מרגישות ריקנות. מרגיש ריקנות, אחי. וזה נובע כתוצאה מזה שאתה לא יודע להעריך את מה שאתה עושה. הרבנים, אנחנו הרבנים מדברים הרבה כמה צריך לתקן. אבל אנחנו שוכחים להגיד גם כל הכבוד. אני פה רוצה להגיד לכם, לכל הבנות שנמצאות פה, ואני מתרגש עכשיו. יש לי קצת דמעות אפילו בעיניים. אני רוצה להגיד לכם כל הכבוד. כל הכבוד, בנות ישראל. עוד מעט אני אגיע לבחורים גם. אני פשוט רוצה לכל אחד לתת את המילה שלו. כל הכבוד לכם. קודם כל שבאתם היום לשיעור תורה. זה כבר מגיע לכם על זה אלף אלפי אלפי מתנות גדולות. אני רוצה להגיד לכם כל הכבוד על זה שאתם מתלבשות בצניעות. בדור שלנו, תקשיבי טוב, בדור שלנו, בדור המטורף שאנחנו חיים, בדור שיש טלפונים, בטלפונים יש כל כך הרבה רעל ושיגונות. בדור הזה, בדור המטורף הזה, כמה בנות כמוכם יש לבורא עולם שמתלבשות בצניעות, שגרות בעיר של קדושה, ששומרות את השבת, שמסמכות את בורא עולם. בעיניי, אני הקטן, אתם הקומנדו של בורא עולם. אתם קומנדו של בורא עולם. אני לא מגזים בשום מילה. אם את לא יודעת להעריך את הצניעות של בת מלך שלך, ביתי, זה לא בגלל שאין לך, אין לך הערכה בעיני השם יתברך. זה בגלל שבחיים שלך את לא הערכת את מה שאת עושה. כשאת הולכת לחנות וקונה את הבגד הצנוע, ביתי, קדוש ברוך הוא מתפאר בך. מתפאר בך. אני אוהב ללמוד תורה. אני אוהב ללמוד תורה. כיף לי ללמוד תורה. וכשאני לומד תורה, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכי השרת, תראו איך שהבן שלי לומד תורה. כשאת מתלבשת בצניעות, כשאת מכינה את האוכל לשבת, כשאת מגדלת ילדים לתורה, כשאת מכינה את הסנדוויץ' הזה של הילד שהולך לתלמוד תורה וקורא, אני מקנה בך, אני מקנה בכם. הלוואי שיהיה לי את הזכות שהילד שלי, שיהיה לי בן משלי, שאני אכין לו סנדוויץ' שילך לתלמוד תורה ויגיד שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואת זוכה בזה יום יום. יום יום את זוכה לגדל את הילדים שלך לתורה, למצוות ולמעשים טובים. את יודעת כמה את יקרה בעיני השם יתברך בצניעות שלך? כמה השם רוקד ושמח כשאת מתגברת על יצר הרע ומתלבשת בצניעות. בחיים שלך אל תהיה עצובה. את בת של מלך. יש לך כתר, כתר יהלום על הראש. יש לך כתר על הראש שלך בתור כיסוי ראש. יש לך בגד של מלכות, של מלכת, מלכת אנגליה לא מתקרבת אלייך. תלמדי להעריך. ואתה אח שלי. נשמה טהורה שלי. שקצת לא מעריך את עצמך. וחושב שאתה לא מספיק, והדברים שאתה עושה לא מספיק טובים. אח יקר שלי, ראיתי הרבה בחיים שלי.
אבל הנה באת לשיעור תורה היום. הנה באת ללמוד תורה. תסתכל, אתה מסתכל עליי כמו מלאך. כמו מלאך אתה מסתכל עליי. אתה אוהב ללמוד תורה. אתה אוהב את השם יתברך. קשה לך, אתה נלחם. כמה כמוך נלחמים בעולם? כמה אנשים פרקו עול ובעטו בבורא עולם מכל ואין? אתה בא, לא באת בו. אתה נלחם בשבילו. באת לפה לשמוע דברי תורה, אחי. אתה יודע כמה אלוקים שמח בך? שלא, לא. בורא עולם מסתכל עליך, נשמה תאורה שלי, כמו מלאך שיושב, ואני יודע שיש לך הפרעות. אני רואה את הברכיים שלך כל הזמן קופצות, אחי. אני יודע שאתה, ואתה נלחם כדי להישאר בשיעור ולא לקום לישן או לעשות משהו אחר, אחי. הקדוש ברוך הוא מתגאה בך. מתגאה בך. ואתך וכל הבחורים המתוקים. בחור ישיבה שהולך היום עם כובע וחליפה, אתה יודע מה אתה בשביל בורא עולם? צריך לנשק את האדמה שאתה דורך עליה, לנשק את האדמה שאתה דורך... אם אתה לא מאמין לי, אח יקר שלי, אתה לא יודע מה התורה הקדושה שלך שווה. שאתה מצליח ללמוד 10 שעות בישיבה, 8 שעות בישיבה, אח יקר שלי. וגם אתה עם הקשיים שלך, ואתה נלחם. אתה נלחם. כל אחד במלחמה שלו, יש אחד שנלחם ברחוב, יש אחד שנלמד בעבודה, ויש אחד שנלחם בישיבה. כל אחד נלחם. מה, אתה לא רואה מה אתה עושה בשביל בורא עולם? אתה לא מעריך את עצמך? אתה לא רואה כמה טוב יש לך בנשמה שלך? כמה פעמים נלחמת והצלחת לשמור שבת? כמה פעמים נצלחת והצלחת לבוא ולשיעור תורה? והנה אתה מניח תפילין כל בוקר, אחי. יארג ואל יעבור. אתה מניח תפילין כל בוקר כמו גבר אמיתי, כמו גיבור, גיבור חיל. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא אהבת אמת. בדרך שלך אתה מנסה להתקרב לבורא עולם. כן, תאריך את זה, אחי. תאריך את זה, אח שלי. תאריך את זה, בן שלי. תאריך את הדברים הטובים שאתה עושה. אתה יודע מה זה יגרום לך? אם את תאריך את הצניעות שלך, זה יגרום לך שאת תרצי להיות יותר טובה בזה. זה יגרום לך שאת תחזרי הביתה עם חיוך על השפתיים. בתור אמא, אמא יקרה, אני נמצא פה עכשיו בזכות אמא שלי. בשכונת התקווה, אמא שלי בגיל 7 שלחה אותי לפנימיה. היא הצילה לה את החיים, כמובן בורא עולם. אבל היא הייתה שליחה לשלוח אותה. בגיל 7 היא לקחה אותי אח בן בכור, שלחה אותי לפנימיה בבני ברק, לבתי אבות בני ברק. גדלתי שם מגיל 7 עד כיתה ח', מכיתה ב' עד כיתה ח'. היא מסרה נפש עליי. היא יושבת בשמיים כבר 16 שנה. 16 שנה שהיא אוכלת, כל יום מקבלת משלוח חבילה גדולה. היום באלעד שלחתי לה משלוח מאוד יפה. כי כל מי ששומע אותי פה היום, זה בזכות האמא היקרה שלי שהביאה אותי לעולם וטיפלה בי. כמובן בזכות אבא שלי ובזכות בורא עולם. גברת יקרה, כשאת תגדלי את הילדים ואלו שמגדלות כבר ילדים, בנים ובנות לעבודתו יתברך, תאריכי את מה שאת עושה. כי יש לך זכות אדירה ונפלאה שהבאת עוד נשמה יהודית לעולם, שיכול מאוד להיות שיום אחד הוא יאיר עיני ישראל בתורה ויראת שמיים תאורה. אח יקר שלי, אם הייתי יכול להקריא לכם מה יש לי פה בלב, כמה אני מאמין בכם. אני מאמין בכם בצורה מטורפת. אני מאמין בכם שאתם תצליחו, אחים שלי, בחורים שלי, לא משנה, יש פה הרבה חבר'ה צעירים, גם מבוגרים. בחיים שלך אל תרים ידיים מעצמך. גם אם אתה עובר משברים, גם אם אתה עובר בלבלות, גם אם אתה עובר דיכאונות, אחי, גם אם נפלת בעבירה, קום נשמה שלי. קום, אחי, קום על הרגליים, רוץ לבורא עולם, תגיד לו שאתה אוהב אותו. כי הוא אוהב אותך. הוא אוהב אותך אהבה שלא תלויה בדבר. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הלוואי שאני וכל האוהבים שלך נאהב אותך כמו שבורא עולם אוהב אותך. הוא מחכה לך. בכל יום יוצאת בת קול מן השמיים. תודה רבה. בכל יום יוצאת בת קול מן השמיים ואומרת, שובו בנים שובבים. שובו בנים שובבים. אבא שקורא לילדים שלו, בייבי, בוא אליי בייבי. בוא אליי ביתי. בוא אליי יונתי תמתי, שראשי נמלטל. הקדוש ברוך הוא מחכה כל יום שנתקרב אליו ונאהב אותו בחזרה. תנו את החום והאהבה לבורא עולם. אחים יקרים ואהובים שלי, אני מאמין בכם שנועדתם לגדולות. אין יהודי פשוט. אין איזה בלקסיקון. כל יהודי הוא פצצת אטום. כל יהודייה היא פצצת אטום.
כל יהודיה יש לה כוח. כל יהודיה יכולה בעזרת השם להגיע לגבהים נפלאים ואדירים. השאלה היא כמה אתה מאמין בבורא עולם וכמה אתה מאמין בעצמך. אני הקטן, מבקש מכל אחד ואחד, תהיו חזקים. תאמינו בעצמכם, תאמינו בבורא עולם. תשמחו בעבודת השם שלכם. תשמחי שזכית לגור בעיר הקודש של עד. תשמחי בעזרת השם שאת זוכה להיות בעיר של קדושה וטהרה. ואני בעזרת השם מאחל לכם מעומק ליבי, יפוצו מענותיכם חוצה, ימלא אדוני משאלות לבכם לטובה ולברכה. יש בחוץ מוכר ספרים, יש ספר שקוראים לו חובת הלבבות שער הביטחון. כדאי לכם לקחת את הספר הזה וללמוד בו יום יום במשך שעה. ויש לי עסקה בשבילכם, מי שיתרום הוראת קבע של 100 שקל לחודש לפעילות של הנזקקים, אני מתפלל עליו 40 יום. יש מוכר ספרים, אצל מוכר הספרים הוראת קבע של 100 שקל, אני מתפלל לך 40 יום על מה שתבקש, תרשום את זה, ובעזרת השם מתפלל עליכם, ברשותכם לעמוד על הרגליים ולקבל לנו עול מלכות שמיים. תודה רבה. יש פה ציציות, מי שרוצה ציציות, חלוקה של ציציות. רוצה? יש פה ציציות. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים.